מוריי ורבותיי, יאללה, נתחיל? נתחיל. טוב, בואו נראה על מה אנחנו הולכים לדבר היום. סייעתא דשמיא. הגמרא במסכת חגיגה. שלעילוי נשמת כל... היום יום השואה. יום השואה. זכות דברי התורה שאנחנו נגיד בעזרת השם יתברך, יהיה לעילוי נשמת כל הנספים והמתים ובכל הזמנים, חוץ מהשואה, כל מי שנפטר. ואין מי שיגיד עליו דברי תורה, ואין מי שיגיד עליו קדישים, בעזרת השם, זכות השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו. לעילוי נשמת יעקב בן שלמה. הגמרא במסכת חגיגה אומרת על הפסוק בנביא ירמיה. ואם לא תשמעוה, במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם לא שומעים לי, במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. מה הפירוש? מפני גאוותם של עם ישראל שנתלה והלכה, אני בוכה, אומר הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים להיות עם, או נשאל יותר שאלה יותר נכונה בכלל. איך אנחנו הגענו למצב היום שאנחנו כאלה שפלים ונבזים? איך כל העמים מורדים בנו, שולטים בנו? איך עושים בנו מה שרוצים בכלל? איך ירדנו ל2000 שנות גלות? איפה עם ישראל? 10 מכות, יציאת מצרים, יוצאים ביד רמה, לוקחים שלל של מיליונים, הורגים מיליונים, מתנסים על כל הבריאה, העם הנבחר, אלוקים בוחר בך. איך המצב שלנו יורד עד השאול תחתית במשך השנים? אומר הנביא, במסתרים תבכה נפשי, מפני גבה, מפני גאוותם של ישראל שהושפלה. מי אתה? בן של מלך. איפה אתה? עצור באיזה בית מעצר בזימבבואה. הבנת? באפריקה שם, בערים. המלך יושב ובוכה עליך. אתה בן שלי. אני מלך על כל העולם. אני מלך על כל אפריקה. איך המצב שלך כזה? על זה אומר הנביא, ירמיה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תתנבא, תגיד את המילים האלה. במסתרים תבכה נפשי. הקדוש יש לו איזו פינה נסתרת בעולמות העליונים, שהמלאכים לא יראו אותו. שם הוא בוכה על הגאווה שניתנה לנו. העם הנבחר, בני ישראל יוצאים ביד רמה, שנה שלמה 10 מכות, כל העולם רואה, מפיל מעצמות הכי גדולות, בונה לך את בית המקדש. לאיזה אומה היה בית מקדש? לאיזה אומה היה בית מקדש שכל העולם רואים ניסים בתוך הבית מקדש הזה? אם יש איזה יפנים, סינים שיש להם איזה מקדש בתאילנד שם, אז הם הולכים עובדים אותו שם בשכונה שלהם, נכנסים שם עם כל העבודה זרה. אבל בית שכל העולם מדבר בו, בית שכל העולם רואה אותו, בית שכל מי שרוצה לראות אמונה וניסים, 10 ניסים, 24 שעות שולטים שם. לאיזה אומה היה כזה דבר? איך כל זה הלך? אומה שהעמיד 48 נביאים, כל מה שאתה רוצה, אתה שואל את הנביא אומר לך מה הקדוש ברוך הוא רוצים, לא מחשבים ולא שטויות. איפה הלך כל זה? בפסוק הזה מוכיח ירמיהו את עם ישראל. וזה התפקיד של הנביאים. הנביאים לא ירדו פה לעולם בשביל להגיד לנו איפה האוטו נעלם, איפה המזדה נעלמה, איפה מי גנב לך את הכסף. להגיד לך את העתיד, מה קרה, מה יהיה. לא, כמו היום טיפשים, כל מיני אנשים, כל מיני תחנות רדיו, רק אומרים לך מה את העתיד, אנשים רוצים לדעת את העתיד. אז מה יהיה איתי? אז מה יהיה עם הפרנסה? אז מה יהיה עם הזיווג? אז מה יהיה עם? לא בשביל זה הקדוש ברוך הוא הנביאים. לא בשביל להגיד מה יהיה איתך בעתיד. תפקיד הנביא היה חד משמעי, תפקיד הנביא היה לבוא ולהוכיח את העם. בשביל זה נברא הנביא, אין לו תפקיד אחר בעולם. כה אמר השם, עשית ככה וככה, תקן את זה דחוף. אתה רוצה שיהיה לך טוב, תקן את זה שיהיה לך טוב. לא תתקן, לא יהיה טוב. הפסוק הזה מוכיח הנביא ירמיה את עם ישראל ואומר להם, כי אם לא ישמעו לדבר השם ולתוכחותיו, יביאו בכך למציאות בה, כי יגרמו, כי השם יבכה, בורא עולם יבכה, כביכול. זה סבר את האוזן. אומרת על ככה הגמרא, אמר רב שמואל בר איניה בשם רב, מקום יש לו לקדוש ברוך הוא ומסתרים שמו.
לקדוש ברוך הוא יש מקום מוסתר ומכוסה מאיתנו, ושם הוא בוכה. אף אחד לא יודע איפה זה. גם המלאכים לא יודעים שום דבר. היה מקום כבודו לארצו, לא יודעים. יש מקום, פינה של בחייה. בבית כולה אומרים לך הכל, יש לך איזה חצר, איזה שדה, איזה פינה, שם אתה הולך לבכות, שאף אחד לא יראה. תמיד כשאדם רוצה לבכות, הוא הולך למקום שאף אחד לא יראה. קשה לו לבכות ליד אנשים. יש לו גאווה. נבכה לידם, מה נבכה ליד זה? מה נבכה עכשיו בתפילה? כולם רואים אותי, מה נבכה? מה נבכה? אתה רוצה, בא לך לשפוך את הלב. אז הוא בוחר לעצמו איזה מקום, פינה, שם הכי טוב להיות לבד. זה הרעיון של ההתבודדות, הלבד, להיות הלבד. בלי חברה של אנשים. אנשים מפריעים לך להיכנס לאמת. תמוהה מאוד הגמרא הזאת, אודות בכי הקדוש ברוך הוא. העולם בוכה. צריך להביא לנו חורבן בית ראשון, צריך להביא לנו שואה. היום יום הזיכרון לשואה. צריך להרוג 6 מיליון, זקנים, נשים, טף, כזה מצב להביא את בורא עולם שכך יגזור לעולם גזירה כזאת על היהודים. להרוג 6 מיליון. מה עשו? ואיך הבאנו את המצב הזה? אבל בואו נרגע נתעסק קודם כל בנושא הזה של בכי הקדוש ברוך הוא. מה זה בורא עולם בוכה ומסתרים? תמוהה מאוד הגמרא הזאת. למה? הרי כתוב בספר דברי הימים, עוז וחדווה במקומו. מה זה עוז? מה זה חדווה? כוח, חדווה זה שמחה גדולה מאוד. במקומו, איפה שנמצא הקדוש ברוך הוא, יש שמחה גדולה. איך זה? במסתרים תבכה נפשי. סתירה. אתה מתקשר אליך לאיזה מישהו הביתה. מתקשר לאתגר, אשתו עונה. שלום, אפשר לדבר עם אתגר? לא, הוא בוכה עכשיו. אז זאת, תקשר עוד מעט. אחד השני מתקשר. עכשיו לדבר, לא, הוא שמח עכשיו מאוד מאוד בחדר, אפשר לדבר איתו. אחרי השמחה הוא ידבר איתך. הוא שמח בחדר, הוא בוכה בחדר. מה עושים איתו? הקדוש ברוך הוא מקור החוכמה והשכל. והשמחה, איפה נמצאת? בשכל. שכל שלנו. אם יש לו שכל, הוא שמח, אין לו שכל, הוא עצוב. סתם, שטויות זה שכל, שטויות, נהיה עצוב. היית בגר, מה קרה? כלום. היבה, נהיה עצוב. שטויות. יש לו שכל, לא יהיה עצוב. ואף שאיננו מבינים את מהות השם, כיוון שכי גבעו שמיים מארץ, כן גבעו דרכי מדרככם. את מהות בורא עולם לא הבנו, לא נבין ולא נדע ולא שום דבר. אין שום דיווח על זה. את הבורא עולם, אבל רצונותו אב. מה הוא רוצה בעולם? מה התוכנית? כל זה אנחנו יודעים. את המהות שלו, מה הוא עצמו, לא. למה זה חשוב? לדעת? מספיק שיודעים מה הוא רוצה. כי זה... אתה שואל שאלה טובה. סתם סקרנות. אין דבר כזה סתם סקרנות. מה זה? לא מסקרן אותך אלוקים הזה איך נראה, מה, מי, מו, מה הצורה, ממה הוא עשוי, ממה... לא מעניין. אותך לא. הגעת לדרגה גדולה. אבל מה נעשה שכל הבריאה, כל בני אדם בעולם נכשלים באחד מהעבירות החמורות ביותר ומפנטזים לקדוש ברוך הוא ומציירים צורות? וזה מתחיל מילדות. חושבים שהוא איזה ענן גדול. חושבים שהוא רוחות חזקות. חושבים שהוא איזה גורילה בשמיים מפלצת, מוציאה אש. ילדים הדמיונות שלהם, וגם בני אדם. אדם שהוא לא היה בתורה, הוא מפנטז. יש לו כל מיני רעיונות, איך נראה הקדוש ברוך הוא. והייתי בשיעורים, 10 שיעורים אנשים, בעלי דעה ובעלי חוכמה, מה אני אומר, עד היום חשבתי הוא ככה, עד היום חשבתי הוא ככה. חשבו איזה מחשבה. ואת זה העלים מאיתנו הקדוש ברוך הוא. לא נתן שום אפשרות לשום אדם ולא גילה בשום פסוק שום כלום מה זה המהות אותו. גם כשמשה רבנו מבקש, הראיני נא את כבודך, אז אנשים טועים עם הגמרא הזו, חושבים שהוא אמר לי, תראה לי איך אתה נראה. לא את זה ביקש משה רבנו. כבודך זה המעשים שלך בעולם, איך אתה פועל. איך אתה מנהיג את כל הבריאה, איך כל העסק הזה עובד פה. איך אתה מזהיר את האנושות לא לדבר לשון הרע. מיליונים מדברים כל דקה, כל שנייה. מאיך זה נקלט אצלך, איך אתה... מיליונים עושים מצוות, איך אתה בשליטה אחת שומר על כולם, מעניש את כולם. בזמן שאתה הורג פה בני אדם, דן את הנשמות למעלה. מלאכים, הוראות, הכל, איך השליטה על כל העסק הזה. את זה ביקש משה רבנו.
ביקש משה רבנו, למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כל מיני דברים מבלבלים, שבני אדם כן התבלבלו בהם. שואה לא מבלבלת אנשים עד היום, לא גרמה לעשרות אלפים להיות כופרים עד סוף חייהם ולמות ככופרים ולהיות אנטי דתיים ושונאי דת. מבולבלים הם. היה להם הבנה, מה זה יהדות? לא היה להם, לא הייתה הבלבול הזה. הראיני נא את כבודיך, מה זה השואה? תסביר לי, מה אתה רוצה בשואה? מה הלך שם? מה היה שם? למה לפני זה לא היה? למה 2000 שנה לא היה שואה? למה היה חורבן בית? אחר כך הפסקת. עוד 400 שנה, עוד פעם החרבת, עוד פעם כזה אסון עשית, ועוד פעם לקראת הסוף, עוד פעם הלבשת אחד כזה בגרמניה. מה קרה? זה משה רבנו מבקש לדעת, את התוכניות של הקדוש ברוך הוא, פתאום תינוק מת, מה העניינים, מה קורה פה? הראיני נא את כבודיך, כבודך הוא מחולל, המעשים שלך, הפעולות שלך בעולם. אם נבין אותם, יהיה כבוד גדול, לא נבין אותם, יהיה בלבול גדול. מי זה, מה ההגדרה של אפיקורס? אפיקורס, ההגדרה שלו שמפקיר את התורה ואת הרוח. אין נשמה, אין כלום, רק הגוף, הכל נגמר, אין רוח אחרי זה. או שכופר בתורה, שאומר שכתבו אותה בני אדם. זו ההגדרה של אפיקורס. שחכמינו חרצו את דינו לאיבוד העולם הבא. אפיקורס זה אחד משלושה עיקרים. הרב אומר 13 עיקרים. הבעל העיקרים אומר, אני נותן 3 עיקרים שאסור ליהודי לפספס אחד. שהעולם הזה הוא מושגח על פרטי הפרטים, מהפיפס הכי קטן עד הנשימה של כל בריאה ויצור בעולם, ולא כמו הגויים שאומרים, מה פתאום, כשהוא ברא את העולם והשליך את העולם, הוא משגיח הנמלים? הם לא מאמינים בזה. הוא משגיח על הערפדים, משגיח על הזה, מה עכשיו? וזה השגיחה, הם לא מאמינים בזה כל העמים. אפילו שהם מתפללים, עם גד, עם צ'רס, הם אומרים גד, אל וזה. אבל לא מאמינים ביותר פרטים. שפשוט משגיח על כל הפירורים בבריאה. הפוך, זה כבודו, זה גדלותו, להשגיח על הנמלה הכי קטנה, איזה גדלות זאת. זה גדלותו, אצלם זה מבוזה. מה פתאום בורא העולם מתעסק עם נמלה? זה ביזיון. עכשיו יש מלך, יש לו איזה אומלס, הוא גם בקיא באומלס הזה, מה קורה איתו, איפה נמצא, מה חסר לו, דואג לו הכל. אחד יגיד, מה לאובמה ולאומלס? זה כבודו של אובמה, איזה כושי אומלס בברונקס, בארלם, שם יושב מתחת לאיזה מכונית, יושן שם, זה מה ש... על זה הוא אחראי אובמה, זה כבודו? מה פתאום? היהדות טוענת זה כבודו, שהוא למעלה. והראש שלו עם העניים המסכנים למטה. זה הגדלות שלו, זה כבודו. אצל העמים זה לא כבודו. מה פתאום? הם כופרים בזה כפירה מוחלטת. אין להם תפיסה כזאת. אנחנו מחזיקים הפוך. גדלותו, שהוא בקיא בכל הנמלים, מה חסר לג'וק ולדג עכשיו שהוא רעב. ומתי הבת יענה תלד בערים, בעין גדי. הכל בהשגחה פרטית. כל זה מלאכים, הכל, מתי יבוא להתבשל, מתי יהיה חומוס, אפונה, מאכלים, גשמים ירדו, ימלאו טבורות, מה הם צריכים לכל החיות, לסנאים, להרים, הכל. זה אין אמונה כזאת לעמים. אלוקים זה משהו גדול, משהו שמנהל פה איזה מערכת, וישליך את הטבע קצת, הוא נוסע לבד. עולם קיימות מטבעות לשון לסבר את האוזן במציאות הבורא בקיומו. אחת ממטבעות הלשון הידועות היא כי הקדוש ברוך הוא נמצא בשמחה תמידית. כי השכל והשמחה הם מילים נרדפות ומושגים קרובים. ומי שיש לו חוכמה אמיתית ושכל ישר, תמיד מצוי בשמחה. שמעת? זה דבר שכל הבריאה מחכה לו. כולם מחפשים. מי לא רוצה להיות שמח כל הזמן? לא זה כיף להיות שמח. שמח זה משהו פנימי, שכל הזמן זה קרה. אין עצבות, אין דיכאון, אין ייאוש, אין דכדוכים, אין רגעים לא טובים. תמיד אתה בשמחה. בשביל זה צריך שכל ישר. להבין דרכי השם בעולם. רק זה הביא לאדם שמחה. אין מציאות שאפשר לגייס שמחה בעולם. כל מקרה שקורה, ברגע שאתה יודע למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, אתה יודע מה הפעולה של זה, אז אתה שמח. נגיד דוגמה. שמחה זמנית. זה לא שמחה. שמחה זה תמידית בלב. זה צחוק, זה הנאה, זה בידור היה. היינו בשעה מבדרת. איזה צחוקים היה שם, אל תשאל. ממש נהנינו. שעתיים ביריד, שעתיים אני יודע מה. במסעדה, אכלנו, צחקנו. זה צחוק. שמחה אתה לא חייב לראות את השיניים שלי.
משהו פנימי, נפש בריאה. אתה לא מדרדר לכיוון ייאוש ודיכאון ועצבות. אין כזה דבר. זה משהו פנימי עוצמתי, תמידי על האדם. זה אפשר להשיג רק אם אדם יבין את דרכי השם בעולם. למה הוא עושה ככה? למה זה ככה? דרכי השם בחיים לא נבין. בטח שתבין. בדיוק למה הוא עושה ככה? לא בדיוק פרטי הפרטים, אבל בגדול. בגדול. אם עכשיו נגיד יש אנטישמיות, עכשיו אתה שומע בשוויץ, בשוודיה, אנטישמיות קשה, מציקים ליהודים שם הכל. עכשיו יושב סתם יהודי, הוא עצוב לו, שיהודים סובלים שם. אם יהודי, שהוא בתורה, מבין דרך דרכי התורה, הקדוש מכין את הגאולה ודוחף אותו משם לבוא לפה, לפני שהוא מטפל שם, הבנת? הבנת? הוא פשוט עושה צרות, תבוא לפה מהר, רק הוא בא לפה ואחר כך הוא יטפל בהם שישארו שם, גויים נטו, גויים, בלי יהודים שם. הבנת? דוחק אותו. כן, תאר לך שהגר עכשיו רוצה להביא איזה צונאמי, ואתה יודע שעומד להגיע צונאמי. ואז יש ברקים רעמים ובלגן, והיהודים בורחים. עכשיו אתה בשמחה, אתה מחייך, אתה... כולם רצים, צרות, עוזבים את הבתים עם זה... סתם, כי אמרו להם טילים. ואתה יודע שזה לא טילים, עומד להיות פה צונאמי להעיף את כולם פה. עכשיו, שאתה אותם רצים, אתה שמח, אין לך בעיה, אתה לא נכנס לאווירה המדוכדכת הזאת. כי אתה יודע מה התכלית של היציאה הזאת. הבנת שאתה יודע מה התכלית של כל דבר, מאיפה הוא יהיה עצוב? יש לה דברים מוזרים, אתה לא מבין מה הסוף שלהם, אז אתה לא מבין את זה. עכשיו, אותו דבר, אם היית יודע, נגיד, אם היינו בדרגה של האריזל, שמסתכל על כל אדם, יודע באיזה גלגול הוא בא, למה הוא בא לתקן. אז אם היית יודע שהבן אדם הזה, היה מסתכל על תינוק, יודע למה הוא בא לעולם. אז אתה יודע מה, נולד הזה תינוק עם המעיים בחוץ, סובל מהמעיים, ניתוחי המעיים, מרכיבים את המעיים, המעיים יוצאים, נכנסים, עוד פעם המעיים. ואתה רואה על הגלגול שלו, היה מסתכל, היה יודע מי זה, הבן אדם הזה כל החיים שלו פגם במחלות אסורות. והוא שמח שהוא בא לתקן פה, קצת כמה שנים יסבול, הוא תיקן את כל החיים שלו, נצחים את הנזק שלו הרוחני, על מאכלות נזק שהוא פגם. עכשיו, האריזל היה נכנס לזה אירוע, עכשיו אתה בא, כשאנחנו נכנסים לאירוע, על איזה מקום, יושבים באיזה מקום, אתה רואה ילדה בת 15-14, צעירה, נכה על כיסא גלגלים, יפה כזאת על כיסא גלגלים, אתה אומר איזה מסכנה, איזה צע, אתה מיואש, אתה עצוב, אתה לא יכול להיות שמח, אתה עצוב. האריזל היה מסתכל עליה, אומר, זאתי החטיאת הרבים, הלכה שנים בפריצות, משכה תשומת לב, שהסתכלו על הפריצות שלה, על העירום שלה. הבנת? כך הוא ידע את התיקונים, גלגולים. מי שלא מאמין בגלגולים להבין, זה צחוק. במה שאני אומר, הוא לא יבין מה אני אומר לך. אבל לא, בתינו אמרו, יש דין ויש דיין. צריך להתגלגל 1000 פעם, לסדר את העניינים. ואז הוא יודע, כמו שמשך תשומת לב פעם, עם הגוף, עם היופי שלה, שהשתולת ברחוב, התחצפת לעזרה של אלוקים, מזהיר בתורה, כי לא יראה בך ערוות דבר. אז עכשיו היא באה לתקן, גם עכשיו היא יפה, היא על כיסא גלגלים, גם עכשיו היא מושכת תשומת לב. כל איפה שבאים מסתכלים עליה שם. אבל היא תקנה כבר את הנזק הזה. היא כבר יושבת בצניעות, היא גם אותו דבר, אותו תשומת לב. אבל פה היא מושכה לעבירה. שלחו אותה לתקן שיזכה לך לעולם הבא כמו שצריך. אז זה תיקון, אז זה שמחה, אז עוד כמה דית מסודרת. אז מה, אתה לא תהיה עצוב שהיא נכה. תגיד שתהיה עד 70 שנה כל עבר, שאתה בר שמו נצר נצחים. בגלל שאין לנו את ההבנה הזאת, אנחנו כל החיים שרויים בעצבות. צריך חוכמה אמיתית, בשביל שתהיה שמחה תמידית. פרטי אלי בהלם. הבנת אבא לאיך זה עובד? אם לא, לא יהיה שמחה, בחיים לא הבינו את המקורות של הדברים. שכל ישר נמצא, יש לי ראיה הכי יפה בעולם, משתבח שם עולה, היתר איזה ראיה חזקה יש לי, בדיוק, על מה שדיברנו אחד על אחד. משה רבנו היה עצוב, הוא בא לקדוש ברוך הוא, ושאל אותו, על מה נגזר גלות מצרים, יציאת מצרים? בוא'נה, הפרעונים מעבידים אותו פה. 200 שנה, מכות, סובלים, עניינים, למה? על מה? הוא לא היה בשמחה, משה רבנו. כשהוא ראה יהודי מלשין על יהודי, כשהוא ראה שיהודים מסוכסכים, שאחד שונא את השני, שאחד רב עם השני. ראית את השיחה האחרונה של הטלפון, הבנת? בעל ואישה, מה קורה? זה לא מצרים. ראית את השיחה האחרונה של הבעל והאישה? איפה? לא, הייתי איתו באוטו. הייתי באוטו. אז ככה, שמתי על רמקול, הוא שמע איזו הצגה קטנה של 7 דקות רק. זה לא החיזבאללה עשו את זה, זה בעל האישה. מה, בעל לא לכתוב? אז משה רבנו ששאל, לא שלם, על מה זה נגזר הדבר הזה? ואז הראה לו הקדוש ברוך הוא יהודי מלשין על יהודי למצרים. אמר, אתה נודע לי הדבר. עכשיו אני כבר יודע, אז אני רגוע כבר.
אתם מלשינים אחד על השני לגויים, אתם מוסרים אחד לשני לגויים, הבנתי. בסדר. הכל בסדר, אני כבר הבנתי את העניינים. כבר אין לי דאגות, אני כבר לא חושב הרבה. בסדר. עכשיו אני שמח. כשאתה מגלה את המהות של התוכנית של הדבר, אתה מלא שמחה. למה אנשים עצובים? לא יודעים למה זה בא, על מה זה ככה, איך נהיה, איזה מסכן, איזה פה, איזה שם, איזה זה. הרב מילר מספר על עצמו, שהוא היה צעיר, קטן. זה היה עוני קשה באמריקה, היה מיתון, תקופת מיתון קשה מאוד מאוד. מאוד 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 מה שהוא מביא, זו תקופה ידועה שהייתה לפני איזה 80 שנה בארצות הברית. זה נכתב בספרים, זה ידוע התקופה הזאת. 1929. הנה, בבקשה, 1929, זה המיתון הגדול שהיה בארצות הברית. ובתקופה הזאת הוא מספר שהוא היה נער, שהוא היה בחור ישיבה, וברוב שלו היה מה לאכול, הכל הוא כבר צריך לצאת לעזוב את הישיבה, את התורה, וללכת לחפש עבודה, ויעזור בבית להביא משהו לחם לאכול. והוא לא מצא ולא מצא ולא מצא ולא מצא, ככה הוא התגלגל מסכן 18 חודשים בעצבות נורא, אין כסף בבית, אין פה, הוא עצוב, היא עצובים, עצובים כולם. אבל לא הצלחתי, גם לא עבודה ולא תורה וכלום, לא. בסוף חזרתי לתורה, אמרתי כבר, אתה לא מצליח להביא כסף, הלך כל, שכבר יפות תהיה תורה. הוא אומר, וחזרתי לישיבה. אבל עברנו שנה קשה. ואני כבר חזרתי לישיבה, אין לי מה לעשות, שאני לא מצליח להביא. אחרי 2-3 התאושש שם, חזר העניינים, העבודות, חזר לעבודה, חיים התחילו לחזור לנורמלי. הוא אומר שאם הייתי יודע שבשנה הזאת, מהשמיים לא מצאו לי עבודה, כי אם היו מוצאים לי עבודה, היה עוד איזה נהג מונית אחד בארצות הברית. בגלל שלא היה עבודה, הקושי והסבל הזה שעברתי שם, זה החזיר אותי לישיבה, ובסוף נהיה אחד מגדולי הדור לעולם היהודי. מי זה? הרב אביגדור מילר. ככה הוא מספר, זה מה שקרה לו, הרב אביגדור מילר. אביגדור מילר. ראש ישיבה בארצות הברית. היום היורצייט שלו גם כן. גם היום. כן. בגלל זה ידעת אותי? אתה הבנת? אז עכשיו, אם הוא היה יודע, אין עבודה בשביל שבעוד חצי שנה אני חוזר לישיבה ואני רואה עכשיו את גיל 80 שלי, נפטר כענק הענקים. הוא עצוב? מפקד בשדה. הבנת? אם בא ליורה ככה, שלחו לו איזו אישה, תנשך אותו, תעשה לו צרות, על תיקון גדול שהוא בא לתקן פה בעולם הזה. היה שונא אותה, היה שר לשירים, מחבק אותה כל היום. ברוך השם שקיבלתי מפלצת כמוך. כל יום בא, מברך עליה שהחיינו. מפלצת שלי, שהחיינו נקיין גאין הזמן הזה. אנחנו לא יודעים כלום. אין לנו שכל ישר. התורה לא מעניינת אותנו, הקדושה לא מעניינת אותנו, רוח הקודש לא מעניין אותו. מי מעניין אותו רוח הקודש? תביא לי עכשיו ב-430. מי מעניין אותי עכשיו מרוח הקודש? אנחנו לא רוצים להשקיע, לקבל את השכל הישר בעמל. ואז נדע את כל הבריאה, ואז נהיה שמחים כל הזמן. אין לנו כוח להשקיע. איי. עוד עצבות מגיעה לאנשים. למה עוד אנשים עצובים? בגלל שהם חיים בספקות. בני אדם בלי תורה מעולם ובעולם לא יהיו שמחים. לא יכולים להיות שמחים. למה? כל יום או יומיים או שבוע, שבועיים חייב להיווצר לו איזה ספק באיזשהו משהו. נמכור, נעשה, ניקח, נחליף, נצא, נסגור. נעבור דירה? לא. ניתן, ניקח, נעשה. יש לו שאלות בחיים. הספק הזה לא נותן שמחה. מה אני אעשה? אני אתחתן איתה או לא? אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות, אני אתחתן או לא. כדאי להתחתן איתה או לא כדאי. האמצע הזה, בחיים הוא לא יהיה בשמחה. עד שהוא לא יתיר את הספק. אין שמחה, אמרו רבותינו, כהתרת הספקות. הבנת? אז ברגע שהאדם יודע את התוכנית, אין לו ספקות. אם אין לו ספקות, אז אין לו עצבות. כי העצבות והספק הם חברים. אני לא יודע מה לעשות. אני עובר דירה, איפה אני אקח דירה? עם 3 חדרים, 4 חדשים. 4. מה אני אעשה? כאשר מתירים את סבך הספקות וההיסוסים, נפטרים בהחלטה אחת. אין שמחה גדולה מזאת. זוהי שמחה גדולה ביותר, והרי לקדוש ברוך הוא הכל ברור. וואי, איזה קושיה. לא התעלפתם. לא התעלפתם. אופיר. לא הבנתם פה מה קרה. אתגר, גם אתה ברירוף. רגע, הכל ברור לקדוש ברוך שמעת? הוא. ואתה בעצם... בגלל זה הוא בספק. בספק. לא, איך אתה בספק?
לא. למה? אם הכל ברור לו, איך אנחנו לא, מה השאלה? למה הוא מקור השמחה הקדוש ברוך הוא? כי הכל למה ברור הוא לו. מקור ומשדר אין סוף שמחה? כי הכל ברור לו. נו, אוקיי. אם הכל ברור לו, אז הוא לא, למה הוא יכול להיות עצוב? אז איך איך הוא יכול ב- להיות- אז איך הוא יכול להיות פחות שהוא בוחר במספרים. במספרים? יפה. זה ככה התחלנו את השיר. איי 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 איזה קושייה אתגר, 100 מיליון שקל שווה הקושייה הזאת. לא בוכה על המצב כרגע, מה? אולי על המצב כרגע. אם אתה יודע, ראית את אבא שלך, ראית אותו, שהוא לובש מסכה בפורים, והוא בא לילד שלך הקטן, הוא עושה לו, אתה צוחק או בוכה? והילד בהול, מבוהל. צוחק. אם אתה לא יודע מי זה, חושב סתם מטומטם יצא מאיזה בית משוגע, עכשיו באמת רוצה להביא את הילד. אתה בסטרס, נכון? למה שאתה יודע מה המקור של זה שמחה? שאתה לא יודע מה המקור, אין שמחה. אז מה, חס ושלום? אני יודע מי מתחבא מתחת. חס ושלום, השם לא יודע מה המקור שלה. או, מה המקור? אז איך אם כן נאמר כי השם יבכה במסתרים? מה הקשר בין השמחה לבין הבכי? המעיד על צער ועוגמת נפש. בכי מעיד על צער ועוגמת נפש. אדם שבוכה, די, הוא שבור בנפש שלו. בסדר? זה הקושייה. בואו נראה. הפשיטה שצריכים אותו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לתכלית אחת. עכשיו זה מי שישמע את השיעור הזה, יקרא לזה גזענות. כל טיפשי העולם, השחטים של העולם, כל האנשים, גם לצערנו יהודים מתוכנו. זה גזענות. לא ירצו, לא אוהבים לשמוע מה שאני הולך להגיד עכשיו. אבל שישמעו, אוהבים או לא אוהבים, צריכים לשמוע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לתכלית אחת. תכלית אותנו אנו לומדים מהתורה. לאדם לא יכול להיות מושג מהו רצונו של הבורא עולם. שום אדם בעולם, שום אומה בעולם, שום איש בעולם, שום אדם, שום מדען, שום פסיכולוג, שום חכם, לא ידע מה האלוקים הזה רוצה מהעולם. אלא על ידי התורה. התורה מה זה? רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. כשאני קורא בתורה, לא תקלל חירש, לא תשנא את אחיך בלבביך. מה אני קורא? את רצון השם יתברך בעולם. משם אני יודע מה האלוקים הזה רוצה בעולם. מי שלא נגע בתנ"ך, לא ראה את התנ"ך, לא פתח, לא למד אותו כמו שצריך, בחיים לא ידע מה רצון האלוקים בעולם. מאיפה הוא ידע? שאר הספרים נכתבו על ידי אנשים. שאר הדתות, כתות, עמים, ספרי בני אדם, ביד אדם. ספר התורה נכתב על ידי משה רבנו, מפי בורא עולם שמקריא לו. מהתורה נלמדים יסודות כל העולם, רצונות הבורא ותכלית מעשיו. אחד העקרונות הבסיסיים הנלמד מהתורה הוא כי מתוך כל הכוכבים והעולמות והגלקסיות וכל מה שיש ביקום, מתעניין הקדוש ברוך הוא אך ורק בעולמנו. שמעת? אלה שמסתכלים בגלקסיה נבהלים מהעוצמה מה קורה פה בחלל הזה. הם צריכים להבין שבורא עולם מעיינותיו, רצונותיו, מחשבותיו רק על כדור הארץ. על גרגיר אחד בתוך כל המערכת הגלקסיה הזאת. ורק על היהודים. חכה. כי בו מצוי, למה רק בכדור הארץ? כי בו מצוי האדם. התורה... אין חיים באף מקום אחר. אין חיים על אף גלקסיה. התורה מודיעה כבר בלי טלסקופים ובלי חלליות שאין שום חי אדם בשום כוכב בעולם. כבר הוא מודיע לך. מחקרים, כספים, בזבוזים, לריק. לריק. קיימים בעולם מיליוני כוכבים, מיליארדי שמשות, מיליארדי גלקסיות עצומות, ומתוכם חפץ הבורא יתברך דווקא בכדור הארץ, הקטן יחסית מכולם. משל למה הדבר דומה? לצלחת אחת בה מצויים מיליארדי חיידקים. ואולם האדם המתבונן בצלחת המלאה מתעניין
בחיידקון אחד הנמצא בזווית 45 מעלות מצד שמאל. וזהו רק משל קטן לעולם הזה. בכל העולם מיליארדי אנשים, אומות רבות ומגוונות. ואת הקדוש ברוך הוא מעניין עם אחד קטן. זה גזענות. כל העולם. מה הגזענות בזה? מי שלא מוכן לקבל את זה, הוא סתם לא מוכן לקבל את זה. משקר את עצמו. ואין אחד שלא מאמין בזה, סתם שקר. את הקדוש ברוך הוא מעניין רק עם ישראל. כל השאר אינם תפלים לעם הזה. הבחירות בארצות הברית, הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על זה ולא שומע את זה ולא מבין בזה בכלל. 9 אנשים מחפשים עוד יהודי אחד למניין, כל העולמות, כל המצלמות, כל המלאכים, רק על המערכת הזאת עובדת. זה יסוד היהדות. זה יסוד התורה, זה יסוד התנ"ך, זה יסוד כל החיים בכלל פה לבריאה. הגויים לא הבינו, לא רצו להבין, אני לא יודע, או שמשחקים אותה ראש קטן או לא רוצים להבין, אבל בסוף זה יתנפץ להם על הפנים שלהם, הם יבינו את זה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. עניין זה מודגש בתורה שוב ושוב. אברהם וצאצאיו הם מוקד הבריאה, עליהם מסופר בהרחבה. פרטי חייהם מתועדים, ואילו שאר המיליונים בעולם היו תפלים להם שהתורה לא סיפרה עליהם. מי מתמקדת התורה שאלוקים נותן בעולם? על אברהם ומשפחתו. אברהם הלך, אברהם חזר, אברהם ישב, אברהם קם, אברהם עשה, אברהם גר. שרה אמרה, שרה התחתנה, שרה התווכחה עם הגר. יש מיליונים עוד בעולם. יש עוד מיליונים בתים שיש ויכוחים שם, עוד מיליונים בכל אמריקה, בכל אוסטרליה. מה הם כל אלה? הם לא מופיעים במערכת בכלל. אין, התמונה לא מתייחסת אליהם. למה הדבר דומה לסרט? כמו הסרטי תנ"ך האלה, שאתה רואה מיליונים, במסך אתה רואה מיליונים, אבל המצלמה מתמקדת רק על איזה אחד שמכה איזה מישהו. ומאחור המיליונים. מה הם? אני לא מתייחס לשחקן, תמונה רק על השחקן. מיליונים מאחור המיליונים. לא. אצטדיון. 250,000 אוהדים, המצלמה רק על השחקן. הם מיליונים ברק, הם לא מתייחסים אליהם בכלל. זה הגויים, זה העמים. שלא רצו לקבל את התורה והחליטו בעבודה זרה ועשו מה שהם רוצים, הקדוש ברוך הוא אמר, לא מעניינים בכלל כלום. וכך נאמר בפסוק, פסוק מפורש. לא סיפורים ודיבורים, הוכחה, תורה מן השמיים, ושם כתוב, אין להשם אלוהיך השמיים ושמי השמיים. רק באבותיך חשק אדוני לאהבה אותם, ויבחר בזרם אחריהם בכם מכל העמים כיום הזה. פסוק מפורש בתורה. רק באבותיך חשק השם. מה עם אובמה? ללין, סטלין, קולומבוס, עמדאוס, אריסטו, איראן, נשיאים, האומות המאוחדות, כנסים בעולם, אסונות טבע, עניינים, דברים, מה בור העולם עושה? הכל הוא עושה. כלום, עזוב שהוא עושה, מה ההתעניינות שלו? על מי? עם ישראל. הקטן, המסכן והשפל הזה. זאת כל העולם רק בשבילנו. זה חכה, נראה בהמשך. פסוקים אלה מלמדים כי הקדוש ברוך הוא חושב על עמו, על עם ישראל, ורק עליו, ורק עליו. שמעת? עליו ורק עליו. לא יש לו עוד כמה לחשוב עליהם. רגע, מה עם השוויצרים? או מסכן דנמרק. יש בעיה בדרום צרפת, כן, יש בעיה בדרום צרפת. קח את אובמה, כנס לו לראש, על מי הוא חושב? על ישראל. רגע, מאחוריך סין, יפן, סינגפור, תאילנד, הודו. הוא חושב כל ישראל, מזרח תיכון, מזרח תיכון. רגע, מה יש לו בראש? זהו יסוד היסודות של העם היהודי. זה גם יסוד הבנת ההיסטוריה מתחילת ימות עולם. כל מה שאירע לאדם הראשון, היווה הכנה לעם ישראל. המבול היה למען היהודים. היפלגות הלשונות ומשפחות העמים, הכיבושים, המלחמות והכישלונות, כל מה שנעשה טרם היות עם ישראל לעם, וכל המתרחש מאז היות בני ישראל לעם, הכל למען עם ישראל. זהו יסוד התורה כולה.
אתה הוא השם לבדך. אתה עשית את שמי השמיים והארץ וכל אשר עליה. אתה אשר בחרת באברהם. עשית שמי השמיים, הארץ וכל אשר עליה. עכשיו, איך זה עובד בשטח? איך זה עובד בשטח? פעם הסברנו את זה, לא יודע אם תזכרו, אבל נחזור על זה. טוב מדי פעם לחזור על דברים, לשלם אותם. כתוב בתורה שכל העולם היו שפה אחת ודברים אחדים. בסדר? הקדוש ברא את אדם הראשון, חווה, קין, הבל, תולדות. השפה שדיבר אדם הראשון, הוא לימד את קין, קין את הבל, אל את הילדים, אבא את ההורים, נכדי נכדים, ממשיכים. כתוב בתורה מפורש, כל העולם היו שפה אחת ודברים אחדים. אז איך נוצרו עוד שפות? מגדל בבל. רגע, מגדל בבל, אוקיי. במגדל בבל נוצרו שפות בעולם. מה קרה נוצרו שפות? למה צריך להיווצר שפות? רצו לגעת למקום של הקדוש ברוך הוא, והוא מפחד. והוא מפחד מהם, ממש, הוא מפחד מהם, ממש. ראית מה זה צונאמי אחד ביפן? בגלל שהם היו באחדות, אז הוא... וצונאמי לא יפרק את האחדות, לא יבלבל את כל האמריקאים? בואי ניתן לך כלל. כלל, קח אותו, תרשום לך אותו בכיס, ותזכור אותו עד ימות עולם. כל קבוצה שיהיו הכי אוהבים וחברים בעולם. כל כמות של אנשים, 1,000, 2,000, 10, 100 מיליון, 300 מיליון, כמה שאתה רוצה. אם תביא אותם למצב של רעב, מלחמה, צרות, איסורים, ב100% יגיע למצב של פירוד. כל אחד ידאג לעצמו לחטוף את הלחם שלו, את הסעודה האחרונה שלו, את הטריטוריה שלו, להינצל על החיים, והוא נפרד מהשני, על המקום הוא חוטף. אם מודיעים מעכשיו אין מים, טיפת מים האלה כולנו עכשיו נאבקים על המים האלה, מי שותה? מי יחטוף ראשון? התחיל פה כוחניות, התחיל פה בעיות שלמים. מי יזכה במים האלה? האחדות תיפרד. קרה גם בשואה? ככה היה גם מה? בשואה? מה, לא, בשואה היה משהו, כולם היו צדיקים, כולם נגלו. היה הצלות. היה הצלות, אבל זה לא היה משהו סופני כמעט. אבל היה הרבה כל אחד דאג לעצמו. אנשים עשו מרד, עשו חוף, חפרו בורות, מי שהיה לו כוח ברח, מי שלא נתפס. לא היה אכפת לאלה שהציעו את עצמם, בשבילי, רגע שאתם נתפסו אלה, אז חקרו אותם, מה עשיתם? אז אומרים, חפרנו בור. חפרתם בור, כל אלה אכלו אותה. אלה דאגו לעצמם והמיתו את כולם. זה פעם שמעתי. מרד גטו ורשה, עשו מזה עניין גדול. מרד גטו ורשה. מה המרד? ברחו והסגירו את כולם, הרגו את כולם. הבנת? במקום להישאר ושישארו חיים, בגלל הבריחה הרגו את כל אלה. הם מתו כגיבורים. אתם הלכתם לצום כמו מסכנים. לא הראיתם גבורה. מה יש גבורה להראות פה? זה גבורה. להתחצף לגרמנים זה גבורה. מה הגבורה פה? שהרגו אותך, את אשתך, את הילדים, את כל המשפחה ואת כל זה. אמרתי, למי תתחצף? מה אתה עושה? זה גבורה. גבורה זה התמסרות למצוות, בעל כורחם, ומתו עם ספרי תורה. זה גבורה. את זה לא מספרים. זה לא... אבל לענייננו, מה אמרתי עכשיו? תציגי משהו. בבל. מה עם השפות? למה יש שפות? מה אתה אומר אתה? איך הגיעה התורה לעונש של שפות? מה קשור? חסר לתת להם מחלות? תוריד איזה אלרגיה בעולם וכולם מתעדשים עד שיצא להם הנשמה. מאפצ'י, 1,000 אפצ'י עזו. שנתיים וחצי. רק תוריד איזה משהו באוויר. למה מבול הוא... הביא מבול לעולם, הרג את כולם, בבל גם יכול להביא גמור אותם, למה שינה את ה... גם מידה כנגד מידה כנגד. נכון. לבדל את ישראל. זה היה לזר על הבטלה. פגעו במים, סתם במים. מה היה בבבל? מה היה שם בבל? רגע, בלל את שפתם, היה קופים ו... מה זה העונש הזה? כי אבה ונרדה ונבלה שפתם. אומר הקדוש במלאכים, בואו איתי תהיו, סיבוב קטן, עכשיו נוריד את כל השפות לעולם. שלא יבינו אחד את השני, מה היה שם? יופי, שלא יבינו. ואם הם יבינו, מה יקרה? מה יקרה? אז תבינו. כאילו, מה הבעיה? לא, אז אולי אם הם יבינו... אולי בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, אם הם עכשיו יעשו את זה, כל העולם יראה מזה שכאילו הם הצליחו להתגבר כמלוכדים. בואו נפרק אותם, בואו נפריד אותם. אתה אומר שזה לא קשור... מי זה כל העולם? גם כל העולם יראה את העונש שאני מדביק להם עכשיו צונאמי, איך גרף את כולם לים, גם יראה את העונש שאני עושה להם. למה הוא לא מעניש שום עונש אסון טבע? מדוע הוא יורד רק פשוט מביא שפות לעולם?
הם רצו לשלוט על כל העולם מלמעלה. לא הבנתי עכשיו, אמריקה ו-29 המעצמות שמחוברות לאומות המאוחדות היום, מישהו יכול לדבר היום? הם מפרקים אותו את הצורה ברגע אחד. מה חשבת? איראן יכולה להמשיך לדבר? הוא ממשיך לדבר, אבל תכף תראה מה יקרה, הם יחליטו פה עכשיו, שהם קמים עליו בצורה רצינית, אתה תראה מה שיקרה פה. אתה תראה מה שיקרה פה, אתה מזמין 29 מדינות מתקיפים את איראן, אתה יודע מה קורה פה? אז בחמש דקות הוא לא מלחמת לעולם, הוא נעלם ברגע אחד, הוא נעלם מהעולם. לא מלחמת ולא עולם. מה יקרה? ואם הם יהיו מאוחדים, למי זה מפריע? מה זה מה הבעיה? כאילו? מה זה אמור להפריע בכלל? מה זה? מה, אלוקים מפחד? ממאוחדים? הוא מפחד מפרודים? מי מפחד את אלוקים בדיוק? מה זה כדור הארץ ליד כל הגלקסיות האלה בבריאה בכלל? פוג אחד לכדור עף לאין סוף. מה הבעיה? איזה מין סוג עונש הוא מוריד לעולם? שפות. הבנת זו שאלה? אף אחד לא יענה לך בעולם על השאלה הזאת. פתאום מי שפות? מה זה סוג עונש? אתם כופרים באלוקים? אתם מקללים את אלוקים? אתם שונאים את אלוקים? בוא, סרטן, עכשיו תשב, תבכה, עד שתחזור בתשובה, תגיד אלוקים, כפרה עליך, אני אומר לך, תעזור לי, תציל אותי. שולח את כולם, בבתי חולים. אתה גיבור? בוא. לא נוגע באף אחד, הכל בסדר. משנה את השפות. רק שינה את השפות. יורדים המלאכים, נגיד שהיה איזה, סתם, לא יודע, סתם אני צודק מספרים, נגיד, מיליארד בני אדם בעולם. 100,000 מלאכים נכנסים במוח של בני אדם, פה מתחיל לדבר צרפתית. וואי, שיבה לקונסה, פתאום, תוך שניה מתחיל לדבר צרפתית. שפה שלמה, פום. מחשב היה ריק, הכנסת את הדיסק קונקים, בום, שוב מיליון דברים על המסך תוך שנייה. פשוט התחיל להקליט את הדברים האלה. תוך שנייה הכנסת את הדיסק קונקים, בום, מיליון דברים במסך. פתאום, פום, 300,000 טורקית. 260,000 גרוזינית. לא, גרוזינית, סינים. 600,000 סינים, מתחילים סינית. יפנים. פום, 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 פום. בסדר, שלום, נגמר, הלאה ממשיכים, החיים ממשיכים. מה הם כופרים, אפיקורסים? תעניש מה שאתה מעניש. שפות. שמעת? בוא איזה אפיקורס אחד יחלל שבת, יתגלח ביתר, ילך בפריצות, ילך עם אשת איש, יחלל שבת, יעבור את כל התורה, ישרוף אותה, לא תפילין, לא עובר ברכת המזון, כל הגויות ילך, יתבולה, יעשה את כל העבירות בעולם. אלוקים יגיד לו, עונשך יהיה שאתה תתחיל עכשיו לדבר פרסית. זהו. תיגוני גוניזן, חוני גוניזן. זהו. מה זה? איזה מין דבר זה? זה עונש זה? מתאים לניצן, ניצן לא מתאים לי. אני מדבר, אני עושה את כל העברות, ובמקום שאני מדבר עברית, אני מדבר שוויצרית, אני מתחיל לדבר עכשיו. זה היסוד של כל הבריאה. עכשיו תשמעו מה עשה הקדוש ברוך הוא. נמרוד שולט על העולם. מכתיב את התכתיבים, קובע את הקבצים, מה יהיה פה בעולם, מה יהיה עם החוקים, מה יהיה עם התנאים, הוא ראש הממשלה, והוא ככה, וזה רק יהיה, ומי שמתפטר מעבודה ייכנסו רק משלנו לעבודה, ואת מנהלי הבנקים רק אלה ינהלו, וזה יעשה רק את זה, ורק את זה, ורק את זה. הוא אומר, אני אלוהים, ואני בראתי, ואני עשיתי, ואני אלוהים, ואני כבשתי, ואני ניצחתי, ואני אלוהים, והוא שוטף את המוחות של כולם, הכל, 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 הכל. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אתחיל להסביר לעולם שיש פה בורא לעולם. הגיעה שעת רצון בעולם שצריך להוליד פה נשמה חזקה מאוד, שיקרא לה, לנשמה הזאת אברהם אבינו. עכשיו, אם אברהם יבוא למדינה שהכל משטר קומוניסטי, מי יכול לדבר מילה? תגיד ללין, סטלין, מילה אחת, טיק טק, אתה מת. באותו יום, תוך שעה אתה מת. תוך שנייה אתה מת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בלל את השפות שלהם. אז ברגע שזה מתחיל לדבר רוסית, וזה ערבית, וזה צרפתית, הכל בליל אחד גדול, נהיה דמוקרטיה. דמוקרטיה יוצרת רשות הדיבור. כולם יכולים לדבר. אתה רוצה להגיד אין אלוקים? תגיד. אתה רוצה לקלל את אלוקים? תקלל. אתה רוצה להגיד אין כלום? אתה רוצה להגיד יש אלוקים? אתה רוצה להגיד אללהו אכבר, אללהו אכבר. מה שאתה רוצה, תעשו, אין בעיה. משחק חופשי נהיה פה. כולם יכולים לדבר. אפשר להשתלט על
ואז קם אברהם, ועורך דין ודברים עם כל העולם, ומוכיח להם את כל האמת, מנפץ את כל האמיתיות שיש לכולם. ומביא להם את האמת, אחד על אחד, ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, תחזרו בתשובה או לא. אם לא, דינכם אבדון מהעולם הבא. אם תחזרו, תחזרו. אבל אברהם יכול להתווכח. אז אברהם הדובר... כי גם אתה מדבר חופשי, וגם הוא מדבר חופשי, וכולם מדברים חופשי. אז אברהם הדובר את כל השפות. לפני 20-30 שנה במדינה, היה רק רשת ג' וגלי צה"ל. כלום. אתה יכול להתקבל לשם, אתה יכול להיכנס לשם, ורק אתה אשכנזי, רק מלומד, רק אם אתה אבא של מנהל התחנה, הכל בפנים. חד המחת בפנים. הכל קומבינה שלהם, ומי ידבר, מי יזיז, מי... תמיד הקדוש ברוך הוא שיבש את כל המדינה, כל התזות שלהם, כל העניינים של מקימי המדינה, מפאי, אצ"ל, לח"י, כל הסוציאליזם, הנוציאליזם, כל זה, הכל התמוטט, הכל הלך. ארץ ישראל, קמו דור חדש, תאבות, לא מעניין אותם מי היה, מה היה, איך היה, תן לי סמים, עניינים, מועדונים, רק בלגן, כולם מדברים, כולם זה, התערבב כל הבריאה. עכשיו הרבנים יכולים לקום וגם לצעוק, להחזיר בתשובה. 30 שנה הראשונות של המדינה, לא יכולת להחזיר בתשובה אף אחד, היית מדבר מילה, מעלימים אותך. בא שבא קג"ב, מעלים אותך. למי דבר, מה תכתוב, ומי תכפה? טיק-טק, הכל למחד דמחת, קבוצה אחת מראש הממשלה, הכל מאפיה אחד. ההוא יורה על ההוא באנטלנה הורג את זה, זה טיק-טק, טק, מסתדרים הכל. זה מי לא נראה להם המוסד מוריד אותו, טיק-טק, בלגן שלהם. מי יכול להטיף, לעשות כנס לחזרה בתשובה, לדבר נגד הכפירה? אתה לא יכול לעשות כלום. פרצת אינטרנט, פרצת הכל, כולם מדברים, כולם צועקים הכל, שהאמת תצא. מי שירצה ייקח אותה, מי שלא רוצה שלא ייקח אותה. אבל לפני זה אתה לא יכול לדבר. התחלת לדבר? אתה לא יכול לדבר? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא את אברהם אבינו. קודם כל בלל את שפתם. נהיה דמוקרטיה, כולם יכולים לדבר. מי שירצה יגיד אין, מי שירצה יגיד יש. ואברהם הלך ערך איתם דין ודברים, להביא את כל האמת בפנים של כולם. מי שירצה שיחזור בתשובה, מי שירצה שלא יחזור בתשובה. בסדר, נתן את הבחירה. אבל לפני זה היה שליטה אבסולוטית שאתה לא יכול לדבר כלום, לעשות כלום. אז לפני זה לא הבחירה? שחרר את הכל. מאיפה יהיה בחירה? מאיפה יהיה בחירה? תגיד משהו קטן שנמרוד נמצא שם, חשוב. אם יש לך כל האינטרנט חילוני, מההתחלה עד הסוף, איזה בחירה יש לך? יש לך עוד איזה מסך למצוא איזה מישהו? אבל כשיש גם את זה וגם את זה, יהיה איזון. שזה יכול לדבר, וגם אני יכול לדבר, וגם התורה יכולה לדבר. כולם יצעקו את האמת. אז קם אברהם אבינו והוכיח את כל העולם. איפה הבחירה של... אין לפני, הוא לא היה, ננעל העולם. בזמן שפה המדינה רק הוקמה עם כל האשכנזים וכל הזה. זה לא ראית? בנקים שלהם, ממשלה שלהם, ראשי ממשלה רק שלהם. איך נהיה ככה? איך זה נהיה ככה? איפה הספרדים? רק עכשיו ב-20 שנה הרימו טיפה את האף, טיפה. גם מי שמרים, גם הוא מקבל איזה ירידה. אבל טיפה הרימו את האף קצת. קצת. איפה מישהו ספרדי שולט על איזה... 10% מהכנסת. שדרן רדיו ספרדי, מנהל בנק ספרדי, ממשלה, שר בממשלה של ספרדי, מישהו ספרדי. חג'בי מנהל בנק. כלום. אין כזה, חג'בי רק אם הוא ישתכנז אורגינלי והוא צועק. אין בדרך. אוהב אותם ומעריץ אותם. זה אולי. איך נהיה ככה? זה אחד המאפיה הכי גדולה בעולם שאין לזוז ממנה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שחרר, פתח ליברליזם או פלורליזם, אני יודע מה תקרא, זה מה שאתה רוצה. עכשיו כולם יכולים לדבר. אנחנו צועקים, יש אלוקים, יש תורה. מי יכול להכחיש? יבוא. אז הבנו, יסוד היסודות בעולם. שהקדוש ברוך עכשיו, אם היו בני אדם אז בעולם, ראית איזה שפות, בוא נראה, ראית יש פה צרפתים, נהיה אפריקנים, מאיפה הם מדברים ערבית אלה? וואי, אלה מדברים אנגלית, וואי, כאילו, מה הולך פה? איזה בלבול היה בעולם? כל זה לאן נמשך? בשביל אברהם. כל העולם בלבלה בשביל אברהם. זה יסוד היהדות, שכל הזעזועים בעולם של עם ישראל. קולומבוס מגלה את אמריקה, וואו, בשביל שיהודים שיגורשו מגאול ספרד יהיה להם איפה ללכת. העולם לא יודע את זה. הגילוי, כל העולם מדבר על הגילוי. כל נאסא וכל החלל, בגלל שבסוף יתאמת מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי,
בזוהר שאין כלום, ואין בחלל כלום ולא תמצאו כלום. אז כל העולם זז בשבילנו. להוכיח את התורה. בוא תביא לי איזה אומה שכתוב משהו בספר ההודי, שמשהו זז בהיסטוריה, נראה איך ההיסטוריה זזה לפי הספר הזה. מאבדים את האדם והרגליים. תביא, אני אראה להם את כל ההיסטוריה זזה לכבודנו. מקסימום הפרז הזה. אתה יודע שהצרפתים מספר אחד ביין בעולם עד היום שולטים. כל זה רק בגלל שכשהיהודים גורשו אז מהכנסיות, בימי הביניים בלגן גורשו לצרפת, לא איך להעסיק אותם. רש"י אמר להם שהנהיג את הדור, חכמי הדור שהיו באותו דור, אמרו להם אנחנו נגלה לכם סודות איך לעשות כסף, יהיה לכם כלכלה להחזיק גם אותנו. בזה הם הסכימו לקבל אותנו. והם הוציאו להם את הסוד של היין. שנים הם שולטים בזה. כל סיפור של כל אומה בעולם חייב להיות קשור לעם ישראל. אם עכשיו רוסיה נכנסה לקרים, עכשיו מתיחות בלגן, קשור אלינו. שמעת מה גאון וילנה? שמעתי. בשביל האמת היא דברי הגאון מווילנה. משהו אמר. כן. כל מה שקורה שם. כן. מה היה? הוא אמר אבל עוד משהו, לא על קרים, הוא אמר על עוד עיר, שיבוא על עוד עיר, זה כבר יהיה פעמי המשיח. הוא ניבא לאזור הזה, כשיקרה ככה משהו וכולי, תדעו לכם זה כבר שעת הגאולה הסופית כבר. לא ראיתי את הכתב הזה, אבל ככה מפורסם בשמו. לא ראיתי את הכתב. זה תלמיד שלו. זה רשום באיזה חוברות. הקדוש ברוך הוא שרוי בשמחה תמידית ומושלמת. כי העצבות היא סוג חולשה, ואינה שייכת להשם כלל. אולם יש לו מקום מוסתר בו הוא בוכה לעתים מחמת צערו על מצבם השפל של עם ישראל. מקום זה מלמד אותנו כי יש להיפנות את המחשבות לדרך צדדית, ולחשוב ולדמיין שהקדוש ברוך הוא בוכה בגללנו, ולהפיק מכך לקחים. הבנתם? מה זה במסתרים תבכה נפשי, אומר הנביא? מה הפירוש? הנביא בא להגיד לנו, לא שהקדוש ברוך הוא בוכה. בא להגיד לנו, שאנחנו נלמד מזה. שאתה תלמד מזה, שתזכור מדי פעם להיכנס לאיזה פינה במחשבה שלך קטנה, שם לפקוט על המצב שלנו. גם אם יש לך שכל ישר ובריא, תשאיר פינה אחת לפקוט בה. אפילו שאתה ארי ז"ל, אפילו שאתה הרמב"ם, אפילו שאתה יודע הכל את הבריאה היא מתנהלת. תשאיר לך פינה לבכי קטן. על המצב של עם ישראל. כן. המצב העכשווי. לא, כדי שתוכל להפיק מכך לקחים. אם לא יהיה לך בכי, לא תלמד לקח על כלום. אתה רק בשמחה כל הזמן. שמחה. אבל מה המצב עם עם ישראל? מה המצב העכשווי? מה המצב שקורה היום בעולם? איפה עם ישראל? ויש לו משאיר איזה פינה אחת למחשבה. להפיק ממנה לקחים. רק ככה השמחה תישאר תמידית. כי אתה תלמד מזה. כדאי ללמוד מזה. סיבת אותו בכי של הקדוש ברוך הוא אמורה בפסוק מפני גבה. מסכת חגיגה מבארים חז"ל את משמעות המילים מפני גבה, מפני גאוותם של ישראל שנתלה מהם וניתנה לעובדי כוכבים. אתה יודע מה זה בית מקדש, נביאים, שלמה המלך שולט על כל העולם? נבואה, חוכמה, כסף כמו חול על ים, כולם בריאים, אין בעיות בזיווגים, אין בעיות בשידוכים, אין בעיות בכלכלה, אין בעיות בעוני, אין בעיות בפרנסה. הכי עשיר בעולם, עבדים, שפחות, כבודנו גדול, החכם שבאדם הוא ראש הממשלה שלנו. אתה הולך ברחוב, פוגש נביאים, פוגש הכל. אין יצר הרע, אין כלום, אתה קדושה, טהרה, אין חולאים, ניסים גלויים, 10 ניסים, בית מקדש, כל מי שנמצא בירושלים, אף פעם לא הנחש נשך אותי ולא הקרב עקץ אותי. איזה חיים? לחדר מיון של וולפסון לא מגיע שום אדם. יופי, אין בכלל וולסון. בא שלמה, לוקח את כל בנות פרעה, הביא את הגויות האלה, עבודה זרה, מחלוקת עם ירבעם בן נבט, השבטים נפרדים, הספינה מתחילה, תראה לאן הגענו. ואז מורידים אותנו בבל, כבולים בשרשראות, למדינה לא שלנו. הנערות בבל שם ישבנו גם בכינו. אסירים.
בת בבל אשדודה אשר שישלם לך את גמולך אשר גמלת לנו. אז זה לא היא גמלה לנו, זה אנחנו עשינו לעצמנו. עזבנו דרכי התורה. ותראה לאן ירדנו. על השפלות הזאת איפה היינו, ולאן ירדנו, על זה בוחר הקדוש ברוך הוא. מפני גאווה, מפני גאוותם, שהייתה גאווה גדולה בעם ישראל. מכאן גם אתה לומד שהקדוש ברוך הוא, למה בראת הגאווה? למה בראת הגאווה? יש לה רק מקום אחד, בין העמים. כשאנחנו נרד לעמים, הגאווה היהודית תפעל שם. צריך לפעול שם הגאווה היהודית. שם פועלת הגאווה. נגד העמים. עם ישראל היו עליונים, שליטים נכבדים שבאומות. והכל נלקח מהם בגלות. ולא רק שנתלה מהם גאוותם ועליונותם, עובדה מצערת לכשעצמה, אלא אף ניתנו אלה לעובדי כוכבים שאינם ראויים לכך. מציאות זו, הקיימת בעולם, מוסיפה צער, יגון ובכי לקדוש ברוך הוא במקום המסתרים. כדי להבין את משמעות הצער, את משמעות הבכי, יש להבין את מהותו ותכליתו של היהודי בעולם. יש ללמוד מה הקדוש ברוך הוא שואל ממנו. ומכאן ניתן יהיה בכלל להבין מה פשר הצער הגדול בנטילת הגאווה והגדולה של העם הנבחר. ונתינתם לאומות העולם. נסיים את הקטע האחרון. כך נאמר בספר ישעיהו. מה כתוב עלינו? עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. מאיפה עכשיו קמו אומות העולם ואמרו שאלוקים בחר בהם? ואיך יגידו? מה יגידו לפסוק הזה? מה יגידו? לא, הוא עכשיו יצר לעוד עם? החליף. החליף? למה החליף? במי הוא החליף? למה הוא החליף? היה עוד מעמד? מה הוא קיבל בהחלפה? זה אלף שאלות. לא, מה הוא קיבל? מה הם נתנו? מה הם עשו יותר טוב? מה יצא מזה? איפה הוא רשום? כמו שהקוראן איפה אומר, רשום כאילו שהוא שאנחנו... עם ישראל נוצר מה, בעולם אתה מזרק אותו. על מנת לספר את גדלות הבורא. הקדוש ברוך הוא יצר את היהודי לתכלית אחת, והיא לספר תהילות השם ועזוזו ונפלאותיו. שירו לו, ספרו, שיחו בכל נפלאותיו. שיחו בכל נפלאותיו. זה הגאווה. בטח. כל ההיסטוריונים בעולם לא מבינים איך העם הזה סובל. איך העם הזה עבר שואה. העם הזה יהיה פה התדמית של כל הבריאה. זה יצרת לי, תספר. העם היהודי מכונה בשמו של יהודה. לאה קרא לבנה יהודה בשם זה, כיוון שהודתה לבוראה על הטוב הבלתי צפוי שהעניק לה. יהודה, לשון הודיה. היהודי צריך ללמד את פיו להודות. ואכן כל ימי היהודי סובבים סביב ציר ההודיה. בקומו משנתו, מודה אני לפניך מלך וקיים. בלילה בשכבו על מיטתו הוא מתפלל ומודה על היום שעבר. בשבת מזמר היהודי מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. הטוב המוחלט בחיי היהודי הוא לשבח את בוראו ולהודות לו. לזמר לשמך העליון. כל ההתלהבות מכל דבר בעולם, כל ההתפעלות מכל יצור, מכל נברא בעולם, תמציתה ותכליתה, אך ורק לשבח להשם. עכשיו שואלים אנשים באמת, למה צריך את כל היצורים בעולם? למה צריך את כל החיות בעולם? מה התפקיד? מי יענה מה התפקיד שלהם? בשביל מה המפץ הוליד כל מיני יצורים? מה הוא מספיק 60 יצורים? למה 60 מיליון יצורים? כל החיות אוכלים, סובים. מדוזה, אין לה פה. איך היא חיה שנים ככה במים? לא מעניין? זה לא יפה זה? מדוזה, איפה הפה שלה? איפה היא אוכלת? מה היא אוכלת? איפה המעיים? איפה היא לועסת? זה פלא. כל יצור בעולם נותן לך להתפעל ולהשתומם יותר. שתודה לשם יתברך. תבין את הגדולה שלו. במיוחד כאשר הוא מגיע למקומות אותם אינו מכיר, אלו שמיים נפלאים, העצים הגדולים הירוקים, צמחים שונים
ומעניינים, פרחים מדיפי ריח נעים. אתה מגיע בכניסה לעיר, לערים, ברוכים הבאים, חדרה, אני יודע מה, חיפה, אתה רואה מלא פרחים, מלא צבעים, אתה יודע, העירייה עושה מלא דברים שם. אולם כל ההתפעלות צריכה להתנקז למטרה אחת ושאיפה אחת. לדעת כי יש בורא לעולם. השמחה, ההתרגשות, ההתלהבות צריכות להצטרף לאהבה אחת גדולה ועצומה, אהבת השם יתברך. הרמב"ם בסוף הלכות תשובה כותב, כי האדם צריך להלך ברחוב. כמו מי? ניר. כמו מי האדם צריך ללכת ברחוב, אומר הרמב"ם. מה אתה אומר? בן של מלך. כמו בן של מלך. מה אתה אומר כמו מי? אדון אדגר היקר. הוא מלך העולם. מה אתה אומר? לכבודי כמו נברא אדם העולם. פשוט. לכבודי נברא העולם. לכבודי נברא העולם. עופר, מה אתה אומר? כמו עבד. כמו עבד. מה אתה אומר? מה אתה אומר? כמו מלך. אומר הרמב"ם, כל יהודי שהולך ברחוב כל חייו צריך ללכת כמו שיכור מאוהב בהשם. שיכור. יש לו שכרות על אהבת השם. עד כאן החלק הראשון של השיעור. בעזרת השם החלק הבא יהיה לעומק נכנס יותר, להוכחות יותר חזקות, תכלית האדם, הכרת השם, אמונתו, כל התוכנית של הבריאה, מה זה התורה, זה יהיה בחלק הבא בעזרת השם יתברך. איזה סדר זה כבוד הרב? זה אנחנו... אורלה.